יש דבר מאוד מהותי, מהותי, הכי מהותי שבעולם, כדי להבין את המושג של אמונה, זה הסיפור של אברהם אבינו. הסיפור של אברהם אבינו הוא מהותי, ובלשון חז"ל זה נאמר במשפט הזה, למה התורה התחילה בבראשית? למה התורה לא התחילה מהחודש הזה לכם, דהיינו בספר שמות, או יותר נכון, מאמצע ספר שמות, מהמקום שבו התורה מתחילה לדבר על המצוות וכו', כן? למה התורה מתחילה מבריאת העולם, ואברהם אבינו? הרי בספר בראשית, כידוע לכם, כמעט ואין מצוות. ספר בראשית עוסק ממש בענייני העולם הזה לגמרי. למה התורה מתחילה מבראשית ולא מאמצע שמות, ולא מהחודש הזה לכם? שאלה מאוד ברורה, ו... אחר אתה רוצה את זה? לא, צריך. והתשובה, יש הרבה תשובות, התשובה היא כוח מעשיו וגיד לעמו. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו כוח מעשיו. מה זה כוח מעשיו? כוח מעשיו זה סוד עצום, עצום ונפלא. עצום ונפלא וחשוב, שבלעדיו אנחנו לא יכולים לזוז. כי כל עבודת השם שתהיה בלי שנלמד את כוח מעשיו, כן, אנחנו פשוט מפספסים את הכלום, את הכל. מה זה כוח מעשיו? זה כוח של עולם המעשה. כוח מעשיו יגיד לעמו, זאת אומרת, במילים אחרות. מה אנחנו לומדים, יגיד מאברהם אבינו? אברהם אבינו, כשבא אליו מישהו, מה הוא אומר לו? איפה הציצית שלך? איפה הכיפה שלך? מה הוא אומר לו? איזה ליל אתה עובד? מה הוא אומר לו? אחי, אתה צמא? אחי, אתה רעב? בוא תשתה משהו, בוא נאכל משהו. בוא, ננגן איזה ניגון, נכון? בוא אחי, שב, קפה, תה, מה כואב לך? אשתך הרגיזה אותך? בוא נרגיע אותך. כאילו, מדבר איתו בעולם המעשה, בעולם העשייה, נכון? ככה או לא ככה? מה אתם בואים בי ככה? ככה, ככה. ככה, ככה. נכון? ככה, ככה. אוהל, ארבע פתחים, נכון? הוא רואה את השלושה ישמעאלים, נכון? רץ לקראתם, בואו, תשבו, תאכלו משהו. אלא, כנסו, מה? זה אברהם. אברהם הוא המקום הכי בעולם המעשה. בכלל, כל ספר בראשית זה בעולם המעשה. עולם העשייה, נכון? זה מאוד חשוב. כי לפעמים, מה זה לפעמים? אפשר לפספס את זה לגמרי. מה זה שלפספס? יש נציב, אחד מגדולי חכמי הדור הקודם. כן, מה זה הדור הקודם? הדור שלפני העלייה לארץ, הנציב מוולוז'ין קראו לו. יש לו פירוש נקרא עמיק דבר, רחב דבר. זה באמת חכם עצום, היה בליטה, מתלמידי תלמידי הגרא, אחד מאוהבי ארץ על הגדולים. אבל הספר, קיצור, הוא כותב, למה נחרב הבית השני? אז הוא אומר, מכירות את ההקדמה הזאת? זה יסוד היסודות. זה, כאילו, זה הפתיחה לספר שלו, ספר העמק דבר, פירוש של התורה. פתיחה לספר בראשית הוא כותב, זה ממש מספר קצר של מילים, אבל מספר מדהים, הוא כותב שם מפני מה נחרב הבית השני. אומר, כי אנשים היו גדולי תורה, תמיד החכמים עצומים, אבל את הסוד של אברהם הם לא ידעו. תהיה בן אדם. תהיה אדם ישר, תהיה אדם אמיתי. אומרים את זה ביידיש, תהיה מנץ'.
לעולם יהיה, תהיה בן אדם! אקרא לכם את הלשון, שווה. כן, נמצא את זה מיד. זה הספר, כוונה ספר בראשית, נקרא ספר הישר. ויש להבין למה קרא בלעם את אבותינו בשם ישרים, בייחוד, ולא צדיקים או חסידים וכדומה. וגם בלעם מתפלל שהוא יזכה להיות תמות נפשי מאוד ישרים, הכוונה לאבות. והעניין, זה משפטים שאדם צריך לכתוב אותם על לוח ליבו כל החיים. זה משפטים מדהימים. נתבאר בשירת האזון על הפסוק הצור תמים, פעולו, ככל דרכה, משפט צדיק וישר הוא. הקדוש ברוך הוא ישר. כן? למה השבח הזה נאמר? להצדיק את הדין של חורבן הבית השני, שהם היו דור עיקש ופטלטול. הפך מישר. כן? ופירשנו שהיו צדיקים וחסידים ועמלי תורה, אך לא היו ישרים בהליכות עולמים. על כן, מפני שנאת חינם שבליבם זה זה, חשדו את מי שראו שנהג שלא כדעתם, בירת השם שהוא צדוקי ואפיקורוס. הוא צדיק, הוא עמל תורה, הוא חסיד אפילו. בבן אדם המקום, כן? אבל בבן אדם לחברו, הוא לא ישר. מה זה ישר? זה אמיתי? ישר, שלום אחי, אברהם אבינו. הנה, הוא מסביר מיד, כן? הוא באו לידי זה לידי שפיכות דמים בדרך הפלגה בכל הרעות שבעולם עד שחרב הבית. ועל זה הצדוק הדין, שהקדוש ברוך הוא ישר הוא ואינו סובל צדיקים כאלה. אלא באופן שהולכים בדרך ישר גם בהליכות עולם ולא בקנימות, אף על גב זה לשם שמיים, וזה גורם חורבן הבריאה והריסת יישוב הארץ. זאת אומרת, גם אם אדם הוא עקום לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא לא סובל צדיקים כאלה, ולכן החרב הבית השני. מה זה עקום לשם שמיים? עקום לשם שמיים? גונב לשם שמיים. גונב כדי להחזיק את הישיבה שלו. זה לא לשם שמיים, זה לשם עצמו. למה? לא, זה ללמד תורה. לא, הוא עושה את זה לעצמו. הוא רוצה לשמור שבת, וזרוק אבן על מכוניות. זה בן אדם. הוא על שם שמיים, הוא לא ישר בהליכות בני אדם. לא, פשוט אם הוא היה באמת לשם שמיים, אז הוא לא יעשה. כן, ברור שזה... הקדוש ברוך הוא לא סובל צדיקים כאלה. ברור, אבל יש צדיקים כאלה, שהם, לשם השם, כאילו הוא אומר, מה שאתה עובד, אתה צדוקי והוא זה והוא... מה שאתה עובד את השם זה חורבן, גבעד. אתה ציוני, אתה חרדי, אתה שסניק, אתה... כן, כל אחד מדביק לפני איזשהו דבק, והוא שולל אותו. הוא לא ישר בהליכות עולמים. והדרך לאבות השם של האבות זה להיות בן אדם. נקרא לכם, הנה, בואו, זה ממשיך ומסביר. וזה היה שבח האבות, שמלד שהיו צדיקים וחסידים ואוהבי השם באופן היותר אפשר, עוד היו ישרים. היינו, שהתנהגו עם אומות העולם, אפילו עובדי אלילים מכוערים. מכל מקום היו איתם באהבה, וחשו לטובתם, באשר היא קיום הבריאה. כמו שאנחנו רואים, שאברהם השתתח, להתפלל על סדום, אף אגב שהוא שנא אותם, ואת מלכם, תלכי שנאה עבור רשעתם. כן? הוא שונא אותם עבור רשעתם. זאת אומרת, את הרשעה שלהם הוא שונא, אבל הוא אוהב אותם, ומתפלל להם שלא, ומתפלל וכך עם הקדוש ברוך הוא. כמה וכמה, חצי פרשה, נכון? ובראשית רבה כתוב, שאמר הקדוש ברוך הוא על אברהם, אהבת צדק ותשנא רשע. אהבת להצדיק את בריאותיי ותשנא להרשיעם. והיינו ממש כאב המון גויים. הדגשה היא על המילה, אב, כמו אבא. כמו אבא שאוהב את בניו. כן? אז גם כשאורות הם הולכים בדרך לא ישרה, הוא לא שונא אותם. ומרוב אהבה מנסה, כאילו, תתיישר קצת, אחי.
בני היקר, אתה לא יכול ככה. אה? חמוד, טוב. שפי שאין הבן הלך בדרך משרים, מכל מקום שוחר שלמה וטובו, וכן הוא צק חן ודרך ארץ נפלא, על דבר אברהם את לוט, כמו שדבר פתח לך. נכון? איך אברהם מתנהג עם לוט, למרות שיש ביניהם ויכוח ואי הסכמה. וכן ראינו כמה נוח היה יצחק אבינו להתפייס ממשנאיו, ובמעט דברי פיוס מאבימלך ומרעיו התפייס, באופן היותר ממה שבקשו ממנו, כבר במקומו. זאת אומרת, יצחק גם כן. הוא לא מחפש, הוא הולך, הוא אוהב את הבריות. הוא ישר, הוא טוב, הוא מאיר פנים. וזה מה שהשם אוהב. זה נקרא, לכן הספר נקרא ספר הישר. וכן הרבה לעמדנו בהליכות תעבוד בדרך ארץ, מה ששייך לקיום עולם. לכן ספר הזה נקרא ספר הישר. ולא ספר האמונה, או ספר בריאת העולם, או כל ספר אחר, כל כותרת אחרת, אלא חכמים הכתירו אותו, וגם התורה הכתירה אותו. ובלעם, בשעת רוח הקודש, לא היה יכול להתפלא על רוע מעשיו, שנו צדיק וחסיד כאברהם, יצחק ויעקב, אחרי שהוא נביא העולם וראשו במקור הטומאה. אבל על מה הוא התפלא? ממה הוא התפעל? מה הוא התפעל מהאבות? שהם היו ישרים, והוא לא. כן? לכן ביקש תמות נפשי מות ישרים, כאילו זה שאיפת חייו, למה אני לא ישר? זאת אומרת, הספר בראשית בא ללמד אותנו, תהיה בן אדם, תאיר פנים, תחייך. במילים אחרות, תחווה את העולם הזה, בהליכות עולמים, תהיה בן אדם, בבן אדם לחברו. כי אם תתחיל מהתורה בלי הבן אדם לחברו, אתה עלול להגיע למקום של בית שני, שהיו חסידים וצדיקים ועמלי תורה, אבל לא היו בני אדם. ועליהם דרך ארץ. והדרך לעבוד את השם באמת, כדי להגיע למדרגה של האבות שהיו נביאים, של האימהות, זה להיות בן אדם. אם תהיה בן אדם, תזכה. יש סיפור בגמרא. ממחיש את הסיפור הזה. הגמרא מספרת על שני אחים, כן? ש... שניהם היו, כאילו, למה מדגישים שהם אחים? כדי לומר, כאילו, היו סוג של תורמים כזה. ששניהם היו רגילים לתת למלצר שמגיש אוכל אצלם בבית, לאכול ממה שמגישים בסעודה. אתה אוכל בשר, דגים, סלטים וכו' וזה. ממה שאתה אוכל, אתה נותן לו גם. הוא לא אוכל את האוכל הפשוט. הוא אוכל כמו שאתה אוכל. בסדר, נכון? אגון. הגמרא אומרת רק, לאחד מהם היה אליהו הנביא מתגלה, ולאחד לא היה אליהו הנביא מתגלה. למה? מה ההבדל? למה זה יתגלה, זה לא יתגלה? אומרת הגמרא, אחד שיתגלה אליו, היה רגיל לתת למלצר לפני שהוא נותן מגיש את האוכל. אמר לו, לפני שאתה מגיש, ואתה מריח את כל ה... כן? לפני, שב תאכל, שים צלחת, תיקח מהדגים, מהעופות, מהסלטים, מהכל, תאכל. אכלת? סבעת? הבית שלך לא מקרקרת? שב תגיש. אז איך הוא מגיש? עם חיוך, נכון? השני אמר למלצר, תאכל. אחרי שכולם אכלו, כן? אז הוא מגיש את הדגים, מגיש את הבשר, את התפוחי אדמה, את האורס, את השועי, את הזה, את הזה, את הזה. נכון? בסך הוא גם אוכל. לא היית רגיש אליו? הפסיד את אליהו הנביא. אף מי שהיה רגיש אליו, הרוויח את אליהו הנביא. האבות, כשהיו רגישים בתחום הזה, זכו שאלוקים דיבר איתם, ודרכם הוא מביא את האור שלו, ואיתם הוא קורא את ברית. למה? כי הם היו ישרים בעולם המעשה. עבודת השם האמיתית היא מתחילה מעולם המעשה.
מתחילה, לעולם יהיה אדם. כן. שיש את הפסוק, איש ראי לב נסקו לרוב שמחה וזה. מה זה? איש ראי לב נסקו לרוב שמחה. בטח, כן, בוודאי. זה אישרות שלם. מה זה? זה אישרות שלם. זה אישרות להם, כן. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. זה גמרא אומרת, מכאן שישרים עדיף הם מצדיקים. למה? שלצדיק זה רק האור זרוע. מה זאת אומרת זרוע? זה פוטנציאל. אבל לישרי לב, השמחה קיימת כבר. כי מה העניין לשפיע צדיק? מה? אז מה העניין לשפיע צדיק? כי זה זרוע. זה יצמח. השאלת שלה מאוד חזקה, אז למה להיות צדיק? תהיה ישר, שלום. בוא נגיד, בוא נשים את זה חריף, תהיה חילוני ישר. ולמה תהיה דתי? תהיה אדם טוב. וגם בכן להפך, הרב, יש שהיו צדיקים מאוד גדולים, שהם כביכול לא העירו פנים, הם כאילו פרשו מהציבור, אבל בעצם הביאו ברכה שהיא נסתרת, כאילו אני עולה לי בראש רבי אלעזר אבו חצירא, שכמעט לא הלך ברחוב, והכיסה כל הזמן את עצמו, כאילו היה כזה מאוד פרוש, וזה לפעמים יכול להיות לאנשים חוויה של למה הוא לא מתייחס אליי, או כאילו... אז נענה שתי התשובות, אבל קל לענות על השאלה שלך על רבי אלעזר אבו חצירא. היית שם פעם בבית? לא. אז אני אספר לך. אני הייתי אצלו בבית כמה פעמים. הבית שלו היה מורכב משני חלקים, מקום שבו היה מקבל אנשים, כן? שולחן כזה גדול. כל השולחן מלא. עוגות, פירות, כל הזה, כל מי שבא, תתכבד. כן? ומחוץ לזה היה אולם, אולי פי 20 מהחדר הזה, שהיו עושים שם כל יום סעודת לאנשים. כאילו אנשים היו באים, אין להם מה לאכול, בוא תשב תאכל. אחת בוקר, אחת צהריים, אחת ערב, זה היה שם. כאילו אחי אברהם אבינו. אז לא הציור שציירו לך, הציור שלו קודם כל, לתת, לתת, לחלק, לתת, לתת, לחלק. כן, זה קודם כל במקום הזה. זה קודם כל הוא היה. לחלק, לתת. גם בבא סאלי היה טיפוס כזה, סבא שלו. אני שמעתי מאבא שלי הרבה סיפורים. הבבא סאלי היה איש מאוד, כאילו, היה... יש הרבה סיפורים עליו, אחד הסיפורים, שהוא היה, הוא היה מאוד מקפיד על לתת קמחא דפסחא לאנשים, ויש לנו, לנו בבית יש הרבה סיפורים על זה, על הבן אדם לחברו שלו, של בבא סאלי, כן, כמה שהוא היה טורח לשמח אנשים ולעשות להם טוב, ולמשל אצלו לא היה אף פעם שיעור, כל שיעור אצלו היה סעודה, והיה דואג שאנשים ישתו וישמחו, ויהיה להם לב טוב, ויעירו פנים, ויהנו, ורק אחר כך, כל ה... זה סיפור פה בצפת, סיפרה לי פה אישה אחת, סיפרה לי, אני שאלתי אותה ברחל בתך הקטנה, כאילו, בעלה היה חזן באבואב, אסולן קראו לו, והיא הייתה אישה צדקת, זו אישה פשוטה כזאת. ולאיש הזה היה לו חנות בגדים בחוב ירושלים. יהודי יקר, קם בבוקר, מתפלל, וזה. כשאבא שלי היה מגיע לצפת, הרב אליהו, אז אני זוכר שפעם הוא פגש אותו, הוא אמר לו, אתה חושב שבאתי בשביל הבן שלי? לא, באתי בשביל לשמוע אותך מתפלל. זה הבן אדם, אני מתפלל, תענוג לשמוע אותו. קיצור, רק זה היה הקדמה. בבא סאלי התארח אצלו, היה בא לפה לצפת, היה מתארח אצלו בבית. הוא סיפר את הסיפור, אני גלית הביטחון, שאלתי את אשתו, היא אמרה לי, כן, ככה, היא סיפרה לי את הפרטים של הסיפור. הוא אמר לו, פעם אמר לו בבא סאלי, אני אבוא לך לבית, בצהריים, נעשה סעודה, ותקרא לאנשים שיבואו, ונעשה שיעור. אמר לו, בסדר. חיים, הלך לאשתו. אמר, תקשיבי, בבא סאלי בצהריים, אוכל אצלנו, יהיה פה סעודה לאנשים, בואו נבשל משהו, שיהיה משהו לאכול. היא אמרת לו, אין. אז לא היה להם. היום, אחר כך היו עשירים. אז לא היה להם. היא אומרת לו, מה יש? אין כלום, כאילו, מה נעשה? אמר לו, מה, בבא סאלי, בבא צהריים. מה יש לך?
אז היא ככה מדברת עם בעלה, אומרת לי, תראה, יש לי אוף אחד, יש לי ארבע תפוחי אדמה, ויש לי שלושה גזרים, כאילו, כלום. הם מדברים, בבשר היה בחדר השני, אומרת, קורא לו חיים, תגיד לה, אל תפחד, יהיה מספיק לכולם וישאר. טוב, הם היו מרוקאים טובים. לא מתווכחים בבא סאלי. לקחה הסיר, שמה את מה שיש לה בתוך הסיר, ובשלה. ובצהריים, כולם שמעו שבבא סאלי מתארח אצלם מהבית. כל הבית התפוצץ מאנשים. היה מלא אנשים. והוא סיפר לי, חיים סיפר לי, והיא סיפרה לי. שאלתי אותה. היא אומרת לי, אנחנו נתנו אוכל לכולם, ולכולם היה אוכל, צלחות מלאות, ובסוף היום עוד נשאר סיר, סיר מלא. שאלתי אותה כמה פעמים, אמרת לי, כן? אז תגידי בדיוק מה היה, כמה תפוחי אדמה היו לך עכשיו. היא אומרת, אני לא זוכרת בדיוק, אני עוד לא רוצה לשקר, היא אומרת לי, ארבע או חמש. כאילו, הסיר צמח האוכל כאילו? לא יודע, הייתה ברכה, כמו פח השם. על בבא סאלי היה הרבה סיפורים כאלה. לא, יש עשרות סיפורים כאלה. פעם אבא שאל אותו, הרב אליהו, שאל את הבבא סאלי, מה אתה עושה, תגיד לו? איך אתה עושה את זה? למה אתה עושה את זה? הוא שאל אותו יותר נכון, באיזה שם קדוש אתה משתמש בשביל לעשות את זה? הוא אומר, לא משתמש בשום שם קדוש. אני רק אומר לקדוש ברוך הוא, יש פה יהודים שצריכים לאכול, תן להם ברכה. זהו, זה היה השם הקדוש שהוא היה משתמש בו. אבא סיפר לי שהוא שאל אותו, לא תגידו סיפורים שזה כלי שלישי, כלי ראשון. שאלתי אותו, זה מה שהוא אמר לי. יש פה סיפורים כאלה בלי סוף. אני מכיר אנשים בכלי ראשון, כמו הסולין האלה, משפחת הסולין. שמעתי זה באומר אוזניי, אבל זה לא הסיפור היחידי, אבל הסיפור היה מאיפה? למה הוא היה בא אליהם? הוא היה אוהב אותם. פעם סיפר לי הבן שלו, שבא אליו אישה הכרה, וזה היה זוג שלא חיו 10 שנים, לא היה להם ילדים, והבעל רצה לגרש את אשתו, והוא... והיא לא ככה, מה, אחרי התגרש. עכשיו, הוא בדרך כלל לא היה מקבל נשים, אז בגלל שזה סיפור כזה, אז הוא קיבל אותם, את שניהם, את הבעל ואת האישה, והוא שאל את הבעל, למה אתה רוצה להתגרש? אז הוא אמר, תשמע, יש מצווה, להביא ילדים, 10 שנים, אני אומר, מה, אפשר, אני רוצה שיהיה לי בן, שיהיה לי בת, אתם רוצים. נכונים, כן, לא שיקרים. ואז הוא שואל את האישה, ומה את אומרת? היא מסכנה מההתרגשות, מהעניין, במקום לענות, התחילה לבכות. אז גם הוא התחיל לבכות, הבבא סאלי, אז גם הבא התחיל לבכות. ואז הבבא סאלי הוא ככה מוריד את הראש, ולך כמה דקות, מרים את הראש, אומר לבעל, ואם יהיה לך ילדים, תגרש אותם, אבל לא אוכל שלום, אני אוהב אותה, וזה. אומר, אז טוב, אז לכו עכשיו, תקנו לכם עגלה, תקנו מיטה, תקנו חיתולים, בואו 9 חודשים, יש לכם בן. טוב, אמרו לו, תודה רבה, כבוד הרב, נשקו את היד והלכו. אמר לי, סיפר לי הבן שלו, אמר לי, אמרתי, אבא, איך אתה מבטיח להם? אולי לא יהיה. ילד, מותר לו. אמר לו, לא, יהיה בני זה יהיה, בסדר, אל תדאג, יהיה. אז אמר לו, אבא, איך אתה יודע שיהיה? מה אני אגיד לך? אני... הסתכלתי בשמיים, שאלתי, ככה אבא סאלי מספר לבן שלו. אמרו לי בשמיים, אלה אין להם במזל שלהם ילדים. אז אמרתי להם, אולי יש מישהו שמת קודם זמנו ונשאר משהו, זה, כאילו במחסן. כבר אומרת שמי שמת קודם זמנו, אז את השנים שלו ניתנות למישהו אחר. אמרו לו, לא, אין, כבר מה שהיה, חילקנו. אז הוא אמר להם, אומר, אמרתי להם, בני, אמרתם, תראו, אני לא יכול לבוכה, אני לא יכול להגיד לה לא. אז קחו את החיים שלי, לא. ותנו לה. בבא סאלי אומר, אומר בשמיים, קחו את החיים שלי,
מה שנשאר לי, ותנו לה שיהיה לילד. אמרו לו, לא, אי אפשר. צריכים אותך בעולם. הוא אומר, אתם לא תגידו לי מה לעשות. הוא היה כזה תקיף. אני לא מסכים, לא יכול להיות את השיבוכה. תנו לו את החיים שלי. אני לא מוכן לרדת לעולם, נגיד לה לא. והיה ויכוח וזה, ובשמיים, בסוף אני התעקשתי. אמרו, טוב, אז תגיד לה שיהיה לה בן שנה הבאה. אז הוא אמר, אז אמרת לי, תקנה הגלה, מה הבעיה? הבן שלו סיפר לי את זה. אבל באמת היה הרבה שמונה. אז הוא אמר לי, אני בדקתי. אמר לי, הבן סיפר לי. אמר, אני הלכתי, 9 חודשים אחרי זה היה בן, אני הייתי בברית. והייתי גם בפדיון, והייתי גם בבר מצווה וגם בחתונה שלו. וכל כך התחברתי לסיפור הזה, לבן אדם, עכשיו זה לא סיפור אחד, יש לה בפסל כאלה אלפי סיפורים. אבל באמת זה היה חשבון החיים שלו? לא, אז בשנה הם אמרו לו, לא נוותר לך לחיים שלך, כאילו, צריכים אותך בעולם, נביא לך ממקור אחר. אבל זה התחיל מאיפה? מהמקום הזה. וככה, תמיד, זו הייתה התפילה שלו תמיד. היה לו, כאילו, אהבת ישראל עצומה. זה, משם הוא מתחיל. מאהבת ישראל, זה צדיק וישר הוא. מהמקום הזה הוא מתחיל, ומתוך זה שהוא אוהב, שיהיה לו לאכול, שיהיה לו לשתות, שיהיה לו זה, שיהיה לו זה, מתוך זה אחר כך הוא גם רוצה שהוא יהיה, שיהיה שמח, שיהיה קדוש, שיהיה טהור, שיהיה שלום בית, שיהיה זה. כאילו, הכל במקום של טוב. כמו האבות, שהיו ישרים. טוב, תאכל, תשתה. מה, אני אתן לך לאכול ולשתות, אחר כך אתן לך ללכת להקריב את הבן שלך למולך? אז אני אסביר לך, אם תוכנית שלך טוב, יש טוב שתאכל ותשתה. יש טוב שלא תקריב את הבן שלך למולך. פשוט, נכון? אבל הבסיס הוא שתהיה ישר, ישר, זה התורה, ככה היא מתחילה, דרך ארץ, קדמה לתורה. יש כאלה, שם זו התשובה לשאלה, יש כאלה שנשארו בדרך ארץ, כן? נשארו שם, שהם גם חילונים, הם גם ישרים, והם בעלי חסד והם מדהימים, כן? אבל הם לא ממשיכים הלאה. אז מה הבעיה? זה אור, אין להם אור זרוע, כן? הצדיקים יש להם אור זרוע, מה פירוש? אז תוכל לראות אנשים שהם הכי מקסימים שבעולם, והכי נפלא שבעולם, שהבנים שלהם הם לא פה ולא פה. זאת אומרת, זה לא ממשיך לדור הבא. הם לא זורעים את הדור הבא. יש הרבה מאוד אנשים שאתה אומר, איך יכול להיות שהדור הבא זנח את כל מה שהיה לדור הקודם. זה לא כאילו באחד או שניים, אלא אתה יכול להיות ציבורים שלמים, שהיו נגיד אוהבי הארץ וזה, ופג להם הכל. כאילו אנשים ישרים אין להם, זה לא משתרש, וזה עלול להתפוגג בדור הבא. אבל אם יש גם צדיקים וגם ישרים, כמו נגיד אברהם, אז הוא ממשיך ליצחק, זה ממשיך ליעקב, זה ממשיך, כי דעתי, ואשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אם אדם מתמיד בזה, אז זה ממשיך. זה דור ועוד דור, כמו שעם ישראל כבר 4,000 שנה, ממשיך במסלול הזה. יש עליות, יש ירידות, אבל מסלול החסד תמיד קיים, הוא לא מתנדף לו. לעומת מצב שבו יש לך ציונות, יש לך פוסט ציונות. אבל לא כולם במסלול הזה. בעם ישראל כעם, כעם, כן? כעם הוא ממשיך. וזה מה שאני אמר על אברהם, שמכיוון שיש לו את שני הדברים. ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. צדקה זה הישרות, נכון? לתת, לחלק, 4 פתחים לאוהל, ומשפט. כאילו, להתנהל בצורה נכונה. כשהוא מתנהל בצורה כזאת, יש גם יעקב, וגם, לא, יש גם את ישמעאל, נכון? יש גם את יצחק, יש את ישמעאל, וגם את עשיו. אבל, ויש את האחים, והם טועים, והם מתיישרים חזרה, נכון? זה לא שאין טעויות בדרך, יש טעויות בדרך, אבל יש מסלול שאנחנו רואים אותו ממשיך עד היום, של חסד מצד אחד, של משפט מצד שני. גם ישר וגם צדיק. גם בן אדם. עכשיו, בגלות קצת ברחנו מזה.
יש פסוק אומר שבגלות נתן לך השם שם לב רגז. מה זה לב רגז? עצבנות, כעס. עכשיו יש כאלה שמשכו את העצבנות של חוץ לארץ לפה. באו לפה עצבנים. מה? עצבנות דתית, בטח. יש כאלה שזה עצבנות דתית. אנחנו מכירים את זה, לא? והעצמות הדתית היא גורמת הרבה חילול השם. למה? כי זה לא אהוב בעיני השם. ולשון הזה, הקדוש ברוך הוא, תקראו את המשפט הזה. שהקדוש ברוך הוא ישר הוא ואינו סובל צדיקים כאלו. עוד פעם, שהקדוש ברוך הוא ישר הוא ואינו סובל צדיקים כאלה. לכן חרב הבית השני. הצדיקות בלי הישרות היא בלתי נסבלת. תגיד, אבל צדיקות, אני צדיק, לא עמל תורה, אני חסיד, אני כתובל במקווה, אני פה, אני שם, תהיה ישר, תתחיל ביושר. ישרות בלי צדיקות נסבלת? אה? ישרות בלי צדיקות נסבלת? ישרות לצדיקות... בלי צדיקות נסבלת? לא, גם לא, זה לא... צדיק וישר הוא. זה הפסוק שאומר, שהוא גם צדיק וגם ישר. זה דרגה ממש קובעה. אה? דרגה ממש קובעה, כן. זה דרגה נדרשת מכל אחד מאיתנו. להיות גם צדיק וגם ישר. זה עבודת השם. עבודת השם זה להיות אחי בן אדם, להיזהר מן השון הרע, ממחשבות רעות. ומשתדלים, לא? משתדלים מאוד, אבל זה העניין שלנו, ואהבת לך כמוך. זה מה שאומר לא לאותו זקן, לאותו גוי. תהיה בן אדם, ואהבת לך כמוך, תאיר פנים, תהיה נחמד, תחייך, אל תהיה לי צולר. מה זה צולר, את יודעת? כן, צדיק ורע לו. צדיק ורע לו. בחיים אני לא אתחתן עם מישהו כזה. בחיים אני לא אתחתן. את תתחתני עם צולר. לא, הרב. לא, לא תתחתנו עם צולרים. שמעת את חתנים, צריך לגמרי. לא, ואל תהיו בעצמכם צולריות. לא תהיו. צדיקות וטוב להם, וטוב לבעלים, וטוב לילדים, וטוב לסביבה. בטח. צדיקות וישרות. לכן התורה מתחילה מספר בראשית. כי זה יסוד. אי אפשר, אתה לא יכול להתחיל בספר שמות. בחיים אל תתחיל בספר שמות. אגב, זה סיפור הערב רב. מה זה ערב רב? ערב רב זה אלה שהצטרפו לעם ישראל ביציאת מצרים, נכון? הם הצטרפו לעם ישראל, אין להם את המסורת של האבות, נכון? הם התורה שתהיה מתחילה מיציאת מצרים ומתן תורה. אין להם את החשת של אברהם, של יצחק, של יעקב, אין, הם לא מכירות את זה, את האחים. זה לא, הם לא מכירים את כל הדרך ארץ של ספר בראשית, כן? והתוצאה, ערב רב. ישר יום ערב רב? אה? ישר יום ערב רב? בכל אחד מאיתנו יש קצת ערב רב. מתערבב, מה זה ערב רב? הוא מתערבב. ואנחנו צריכים להגביר בתוכנו, זה, כל אחד מתמודד עם זה. להגביר בתוכו את הכוח של האבות על הכוח של הערב רב. למה? איך זה משפיע הערב רב? כי זה התערבב בתוכנו, העצבנות הזאת. ערב רב זה עצבנות? ערב רב זה תורה בלי ישרות. אבל האבות שלנו הביאו לנו את זה. אה? האבות שלנו הביאו לנו את זה. ברור? לא אבות הביאו את זה. אברהם, יצחק ויעקב זה ישרות, נכון? במצרים נצטפח לנו גם ערב רב, נכון? והתערבב בתוכנו, כן? ערב רב, התערבב מאוד. ועכשיו יש, וערב רב זה צדיקות בלי ישרות. מה שאנחנו צריכים לעשות, לחבר לזה את הישרות של האבות, שיש צדיקות וישרות ביחד, אז אנחנו ממשיכים את דרך האבות. יש ספרים ויש יישום. בספרים את יכולה לקרוא את ספר בראשית,
צריכה לקרוא מסילת ישרים, צריכה לקרוא שמירת הלשון של החפץ חיים. אבל מה זה שמירת הלשון של החפץ חיים? ספר שמירת הלשון של החפץ חיים הוא ספר שבא לומר לך, תהיה בן אדם, אל תחשוב רע על חבר שלך, אל תדבר רע על חבר שלך, נכון? למה הוא כתב את הספר שלו? כי הוא הבין שאנחנו עכשיו יוצאים מהגלות. הגלות זה חורבן בית שני, שנאת חינם, נכון? חוסר ישרות, צדיקות בלי ישרות זה חורבן הבית. התיקון, צדיקות עם ישרות, נכון? לכן הוא אומר, כתבתי משנה ברורה, שזה צדיקות. מה צריך עכשיו? ישרות. אז איך ספר, חפץ חיים, שמירת הלשון. לכן הוא כתב ספר שמירת הלשון. וזה ספר שהוא אמור להיות, מוביל אותנו לחשוב טוב, לראות טוב, לדבר טוב, להסתכל טוב, כאילו להיות טוב, להיות כמו אבות, ישר. זה עבודה. זה עבודה גדולה. אני גדלתי בבית של הרב אליהו, וזה קל לי. למה? כיוון שראיתי את זה בחוש. כל החיים של הרב היה ממש ההדגש הזה של להיות צדיק וישר. להאיר פנים, לעזור, לסייע, לתת. יש בספרים על הרב, כן? יש סיפורים מופתיים מבהילים, ויש סיפורים אנושיים מבהילים. ממש מבהילים. זה היה אצלו יסוד. סיפר לי איזה חבר שהוא ראש ישיבה היום, הוא סיפר לי... אה? מי? סתם, לא משנה. לא יודע, הסיפור לא מי הבן אדם, אלא מה הסיפור. הוא סיפר לי, החבר הזה, הוא אומר, אני גדלתי אצלה בבית המדרש של הרב, וליוויתי אותה המון שנים, וראיתי את ההתנהלות שלו. וראיתי, הוא אומר, הבת שלי הייתה קמה איתי כל בוקר לתפילת ותיקין, ובבית המדרש של הרב היו נוהגים, כשמגיעים לי למלוך, כזה, אחרי שהם מכנסים ספר תורה, שכל הילדים עולים על הבמה של הכהנים המברכים, כן? ואומרים למלוך, ובא איזה סבא זקן, נותן לכל אחד, סוכריה טובה, שלווה כזאת. וכל הילדים היו כזאת סוכריה, אומר, יום אחד הבת שלי אומרת לי, אבא, זה לא מתאים שאני אעלה יחד עם הבנים, אני כבר גדולה וזה. אומר, אמרת לה, אם את שואלת, אז את באמת צודקת, זה כבר לא מתאים, כבר גדולה. אז היא קמה איתי, אבל היא לא עלתה מהילדים, וכולם אומרים, לא, ובא הזקן הזה, הסבא הטוב, נתן לכולם את הסוכריה השווה. הוא אומר לי, והרב קורא לסבא הזה, אומר לה, לילדה נתת? תן לה גם. הוא אומר, תשמע, יש הרבה מופתים על הרב אליהו. בעיניי זה המופת הכי גדול. שהוא רגיש לילדה קטנה. שכל שבת עולה, ועכשיו לא קיבלה סוכריה, והיא צריכה להרגיש את ה... הוא אומר, זה... בעיניי, אם יש הרבה מופתים, זה המופת הכי גדול. שהרב היה צדיק, ישר. יש סיפורים כאלה בלי גבול. אני זוכר שהיינו בשבעה של הרב, אז אחותי באה לספר לי. אחותי הקטנה, יש לי כבר קטנה, כבר סבתא, אבל... אבל תמיד תהיה אחותי הקטנה. היא אומרת, אני רוצה לספר לך סיפור. יום, אומרת, יום אחד... קודם כל, לפני כן להבין, המנהג של אבא היה הרבה שנים לקבל קהל בבוקר בין 7-9, כאילו, מי שם את סוף התפילה, עד הזמן שהוא יוצא לעבודה שלו, ב-9, היו באים לבית תור של עד כמה אנשים. וכל אחד נכנס, 2 דקות, שאלה, זהו, תשובה, כזה, כל בוקר ככה היה. ובדרך כלל בשעה 9 הרב היה מסיים, בין 9-9:05 הוא היה אוכל לאוכל בוקר, ב9:07 כבר הוא היה נוסע לבית הדין לעבודה. כאילו זה היה הנוהל, קבוע. בקיצור, יום אחד מגיעה אישה ב9, אומרת, אני חייבת להיכנס לרב. אומר לה,
אבל זאת אומרת, כבר אי אפשר, אני לא מצטט לעבוד. לא, אני חייב איזה פיקוח נפש וזה. אחרתי שמעת את הוויכוח בין המשמש לבין האישה. אז היא קמה לראות כאילו מה הוויכוח. בדיוק הרב יוצא מהחדר, הוא אומר, היא אומרת, לא רב, זה משהו חשוב, פיקוח. אומר לרב, תן לה להיכנס. נכנסת לרב, שואלת את השאלה שלה, כמה דקות, יוצאת, והרב אמר לה, אם זה לא מסתדר, תחזרי אליי מחר, או מתי שצריך. טוב, היא יוצאת, אז המשמש אמר לרב, מה חשוב? הוא אומר, תשמע, זו השאלה הכי חשובה שהייתה לי היום. אמר לו, מה השאלה הכי חשובה? אחותי מספרת לי, אני מקשיבה. מה פיקוח נפש? אז הוא אומר, אני אגיד לך. יש לה חתולה, והחתולה לא אוכלת כבר כמה ימים. אז אחותי אומרת לי, התחלתי להתפרץ בצחוק, והמזכיר גם התפרץ בצחוק. הוא אומר, פיקוח נפש של חתולה? אבל למה אתם צוחקים? בשבילה, זה החיים שלה. אין לה בעל, אין לה ילדים. מה זה מצחיק? היא אמרה לי, אמרתי לה, תקחי אותה לרוע לווטרינר, ותתני לה אוכל כזה, ותעשה לה מים חמים, ותת לה כל מיני עצות. מה לעשות שחתולה שלה תאכל? אמרתי לה, אני לא תאכל, אז תבוא עוד יומיים, נמצא פתרון אחר. חתולה אומרת לי שהסיפור הזה זה אחד הסיפורים המכוננים שלה. למה? כי מה יש פה? צדיק וישר. זה כאילו, תהיה בן אדם. זה חשוב, זה חשוב. יש על הרב אין סוף סיפורים כאלה. ואנחנו גדלנו עם זה. כי תורה שהיא לא נוגעת בחיים, היא לא תורה. זה שהוא לא סובל צדיקים כאלה. התורה חייבת כאילו להיות בעולם המעשה, כוח מעשה ויגיד לעמו. זה חייבת ביום יום שלנו. איזו התמודדות, כי קל להיות צדיק, ללמוד כל התורה כולה וזה וזה וזה, ולהיות נחס לאשתך. זה אפשר. עדיף להיות חילוני וישר, מאשר צדיק. עדיף להיות צדיק וישר. גם וגם, מה זה, למה לוותר לעצמנו? למה או-או? למה או-או? אין, זה לא או-או, אין או-או. שניהם יחד. אפשר? להיות צדיק וישר, וזה אפשרי, זה ממש ב... זה לא משהו שהוא לא בהישג ידינו, זה הכי בהישג ידינו. זה הכי בהישג ידינו. אני חושב שזה גם הסיפור של פרשת שמות. איך מתאפיין פרעה? לא, הוא כאילו, מה האפיין שלו? שהוא עובד אלילים? מה התורה מתארת את הרשעות שלו? איך ספר שמות מתחיל? באכזריות שלו, נכון? לא בעובדה שהוא עובד אלילים, שהוא משתחווה לנילוס, זה לא רלוונטי. זה ודאי שזה רלוונטי. אבל זה לא הנקודה. בזה שהוא לא בן אדם. יש לו אכזר, יש לו נצלן. זה הבעיה שלו. ובמה מתבטאת, איך מתחילה הגאולה של יציאת מצרים? מה בסבלותם? או זה מתחיל לפני כן, בנשים העבריות. הנשים העבריות שמוכנות לסכן את החיים שלהם ולא לזרום עם פרעה. זה, כך מתחיל ספר שמות. ספר שמות מתחיל במסירות נפש של הנשים, שעל זה נאמר. למה יצאו ממצרים? בגלל זה. זאת הסיבה שבגללה עם ישראל יצא ממצרים, בגלל המסירות נפש, האנושיות הזאת. זה, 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 זה פתיחת ספר שמות. לא במקרה ספר שמות פותח באימות, כאילו בהשוואה של שתי הדמויות. כי זה העניין, זה העניין. וגם התורה אומרת, למשל, למה התורה אומרת, למה ואהבת לך כמוך?
למה להשאיר בשדה לקט שכחה ופאה? למה את הצדקה? למה להחזיר את המשכון לעני? וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. על כן אנחנו מצווחה את הדבר הזה. אתה זוכר? היית במצרים? אתה זוכר איך שעשקו אותך? אז אל תהיה ככה. אל תהיה מצרי, אל תהיה פרעה, תהיה בן אדם. תהיה ישר, כי הקדוש ברוך הוא לא סובל צדיקים שעיניים ישרים. ואתה תהיה צדיק וישר. ולכן ספר שמות מתחיל בחוסר יושר של פרעה, ולא בחוסר בעבודת הלילים שלו. כן. מה יש? כאילו להיות ישר, למה זה לא קשור לתורה? להיות ישר זה כן קשור לתורה. ולמה זה לא מרגיש את כאילו לא בא מתוך התורה? כאילו דרך ארץ, למה זה? דרך ארץ ותורה. כאילו... למה זה מנותק? הניתוק זה הגלות. העובדה שיש, שאתה יכול להיות, אתה יכול להיות צדיק ולא להיות ישר, זה דמיוני. זה לא באמת נכון. הניתוק הזה לא ניתוק אמיתי. ניתוק שקרי, ניתוק גלותי. אנחנו חיים בגלות 1900 שנה, אז יש לנו בראש מושג שזה יכול להיות. זה באמת לא יכול להיות. אין לזה קיום, לכן בית שני נחרב, כי אלוקים לא סובל דבר כזה. הוא לא סובל מצב שבו יש צדיק שהוא לא ישר. גם חלק מהמצוות זה להיות ישר. ברור. אבל יותר קל לקיים את המצוות שביני לבין המקום, וזה לבין המצוות שביני לבין המקום. אגב, צריך לדעת, ישו צמח על רקע העיוות הזה. מה הייתה הצעקה של ישו? איך הוא הצליח לסחוף את ההמונים? הוא אומר, אלה צדיקים שהם לא ישרים. איזה מין תורה זאת? בוא נביא תורה של דעת החסד והרחמים, רק ישרות בלי צדיקות. אז למה הוא כזה רשע? כי ישור, כי מה צמח מדת שהיא כולה ישרות בלי צדיקות? אושוויץ, אינקוויזיציה. כשיש יושר שאין לו חוקים, אין לו חוקיות, כן? אז הוא מתחיל טוב, הוא היה מתחיל הכי טוב, אתה מגיש ללכי השנייה אפילו, כן? אבל זה לא מחזיק. אז זה מתפרק וזה מתפרץ הפוך, באינקוויזיציה. בפרעות, בגירושין, בשמדות, באושוויץ. זה יושר בלי צדיקות. וזה היה הדגל שלו. הדגל של ישו היה יושר בלי צדיקות. עזבו את המצוות, העיקר תהיו בני אדם. נורא, אבל זה ממש נגיעה בליבת הליבות של ההלכה, של היהדות. ואנחנו לא יכולים לוותר לעצמנו, להגיד, אנחנו נהיה רק ישרים או רק צדיקים, ממש לא. אבל צריך לדעת שיש עדיין שיריים בתוכנו של או זה או זה. אסור לוותר. יש שאלות? משהו אחד קטן שלך להיות יותר ישרים, פשוט כזה? מה? כאילו, מעשה אחד פשוט, או איזה משהו אחד שאפשר לעשות קטן, כאילו כדי להיות יותר ישרים. יש הרבה דוגמאות להיות יותר ישרים. יש כאלה שנוהגים לתת צדקה לפני שמתפללים. למה? כדי שלא תהיה רק בקשר עם הקדוש ברוך הוא. אם גם תהיה בקשר, תיתן גם התחשבות בעניים, נכון? יש את הממרה של הארי הקדוש. ולפני שאתה מתפלל, תגיד, הרני אוהב, כן, לא רק תגיד, אלא באמת, תעורר בלב שלך אהבה לכולם. יאללה, אני סולחת לפה, לפה, לשם, אני לא נוסעת בלב כעסים, נכון? כדי להיות ישרה, לא להיות רק צדיקה. לא רק להתפלל, להיות כאילו בצדיקות, אלא גם להיות ביושר, להיות בן אדם, להיות, לשחרר את ה... עצבנות, את הכעסים, את הריבים, את הקטנוניות. אבל אם אתה חווה הרבה חוסר יושר, הרבה מקומות, אתה רואה פשוט אנשים גם חופשי כיפות, וגם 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 חופשי כיפות, וגם
חוסר יושר. כן. את אומרת שיש אנשים שהם חופשי כיפות והם לא ישרים. לא, לא, לא בשם עצמך. מה שאת אומרת, זה מסביר למה לא נבנה בית מקדש. העובדה שיש צדיקים שהם עיניים ישרים, אומר לנו העמק דבר, הנציב, זה שהחריב בבית המקדש. שהתופעה שאת מדברת עליה, זה התופעה שהחריב את הבית השני. ואם אנחנו חזרנו לארץ, זאת אומרת, התנקנו קצת מהקלקול הזה, לא קצת הרבה, כן? אבל העובדה שעדיין לא נבנה בית מקדש, זאת אומרת, לא התנקנו מספיק. כן? כי שמה, בדור ההוא, הרגו אחד השני על הדברים האלה, צדיקים שניים ישרים, הגיעו לידי שפיכות דמים, ואנחנו לא יכולים לסבול את זה. לא מסוגלים לסבול שפיכות דמים של מלחמת אחים. זה לא עובר לנו בגרון. כן? למה לא עובר לנו בגרון? כי אני חושב שלא. בציבוריות הישראלית זה לא עובר בגרון. יכולת לאדם פלוני, אלמוני, כן, אבל בציבוריות הישראלית לא יכולה לסבול את רצח רבין. זה תקוע לכולנו בגרון. למה? כי אתה אומר, גם יש לך ויכוח עם מישהו, על דברים חשובים, מלחמת אחים לא תהיה פה. נכון? כי אנחנו התרפנו מהשנאת חינם של הבית השני, לא התרפנו לגמרי. לכן עלינו לארץ, אבל עדיין לא נבנה בית המקדש. כן? והעבודה שלנו עכשיו, הרוחנית, היא להיות צדיקים וישרים. קשה? כך בונים בית מקדש. איך אתה מקבל את חוסר הישרות של בן אדם? איך מה? איך אני מקבלת מישהו שהוא בן אדם לא ישר? זה לא שהוא לא ישר רק לעצמו, הוא פוגע גם בסביבה שלו. את... העבודה שלנו היא לא ל... לא לתקן. אני אסביר, ברור. ברור שהעבודה לא ליישר אותם. העבודה שלנו להיות צדיקים וישרים כלפי עצמנו, לבנות בית צדיק וישר, וכשתזכי ללמד, אז תלמדי את התלמידות שלך להיות צדיקות וישרות, כן? וכמו אברהם, שהוא בונה, הוא אומנם אחד, אבל הוא זורע בעולם את הזרעים של הצדיקות והישרות, שלפי דעתי היום מציפים את העולם. היום העולם הוא הרבה יותר צדיק וישר מאשר בתקופתו של אברהם. לא רק אברהם, לא רק עם ישראל, אלא העולם כולו הרבה יותר צדיק וישר מאשר בתקופת אברהם. כן? אבל אין ספק. לא, העולם מקיים מצוות. בוודאי. העולם היום הרבה יותר צדיק וישר מאשר בתקופת אברהם. בוא נאמר, כבר לא שורפים באש את הילדים לאדר מלך וען המלך, נכון? ובעולם העתיק זה היה הרבה. לא זורקים ילדים ליאור. המשפט הוא לא משפט רשע כמו שהיה בתקופת אברהם אבינו. השואה זה היה לפני... השואה לפני 75 שנה, ברוך השם, העולם כבר לא סובל את זה, לא יכול לסבול את החשיבה בכלל שהייתה השואה. אפילו הגרמנים כבר מתאבים את המקום הזה. זה לא שהעולם תוקן, אבל תמיד תזכור את זה, לפני 200 שנה, ברוב העולם, כשאדם גנב, חתכו לו יד. או תלו אותו. היום לא. היום העולם התפקח מהאכזריות. בעולם של רומא, כן, זה היה לגיטימי לחלוטין, חוקי, הכי חוקי, לזרוק אנשים לאצטדיון, שיתרפו אותם חיות טרף, וכולם מוחאים כפיים. היום זה לא נתפס בכלל. היום, לפני 100 שנה, היה בעולם מקובל קרב תרנגולים. היום זה תועבה. העולם מתפקח, כן? לא רק בזה, זה דוגמאות קטנות. העולם הולך ומתפקח. העולם הולך נהיה יותר ויותר ישר. היום מדינות, כשרואות שמדינה אחרת במצוקה, אז העולם הולך לעזור להם. שולחים מטוסים מפה, שולחים מטוסים משם, שולחים סיוע מפה, שולחים סיוע משם, לעזור למדינה שהיה לה מצוקה. איזה משבר, איזה רעידת אדמה, או לא יודע מה, צונאמי. נכון? היום זה לא היה בעולם לפני 100 שנה. לפני 100 שנה בעולם זה לא היה. לפני 1,000 שנה בטח לא היה. העולם הולך ונהיה יותר צדיק ויותר ישר. פחות אלילות ויותר טוב. לא מספיק?
זו הסיבה שלנו נבנה בית מקדש, אבל ברוך השם, התקדמנו. ותפקידנו להיות כמו אברהם, כל אחד אותנו, זה אנחנו עם אלוהי אברהם. כך קוראים לעם ישראל, עם אלוהי אברהם. דהיינו, עם שתפקידו להוביל את שני המהלכים האלה ביחד קדימה, לא אחד בחשבון השני. מברך את כולכם, שתהיו צדיקות וישרות, ותהיו כמו אברהם, מפיצות בעולם את הצדק ואת היושר. בהצלחה גדולה.